מאוד משמעותית ההופעה של השנה תשע"ז, תשע"ז 5777, מופיע בדילוג של 5777 יחד עם הילה שלום 5777, שזו תופעה מאוד משמעותית, סטטיסטית מאוד מאוד גבוהה. יחד עם זה המעניין ביותר שמופיע בדילוגים קטנים וחיבורים מעניינים של מילים שקשורים למשיח, לבן ישי ודוד, שזה עצמו מאוד משמעותי. יחד עם זה כמובן המילה תשובה, שהיא היסוד למשיח, לגאולה, לבן דוד. אם כן, טבלה מעניינת כפי שנראה עכשיו, כפי שמופיעה. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? כן, בטבלה מופיע השנה תשע"ז 5777 ושלום באותו דילוג שרואים פה בצד, הדילוג 5777, פשוט לא יומן. יחד עם זה מופיע ביחד מילים שקשורים המשיח, מופיע פה המשיח, מי המשיח? דוד, דוד, אפשר לראות פה דוד בצהוב עם יוד, שזה כמובן התוספת שעתיד לבוא. יחד עם זה מופיע פה המסוס, כמובן המילה המתאימה לשמחה עם המשיח, כפי שכתוב בנביאים, מופיע פה בן אישה יחד עם זה, והתנאי החשוב של תשובה מופיע עם עוד פעם משיח ולמשיח בנוסף. המעניין ביותר שמופיע פה גם משה וליהו, ששניהם קשורים למשיח, והשנה גם הקודמת, 5776, שזו הייתה שנה גם ראויה לגאולה, כידוע, ולפי דעה שהעולם, השנים של העולם מתחילים מבריאת האדם הראשון, זאת אומרת, השנה הזאת היא 5776, לפי הבריאה זה 5777, ככה ששני התאריכים נכונים, והמעניין גם שהופיע פה כוכב ניברו, שהרבה רואים את הקשר של ניברו, דרך כוכב יעקב לפי הזוהר שקשור ניברו, שגם הוא קשור כמובן למשיח. אם כן, טבלה מאוד מעניינת ומשמעותית לשנה הזאת, שנקווה שנזכה לתשובה שלמה וגאולה במהרה בימינו אמן.